אני מוכן לממש את הפוטנציאל שלי. אני יכול להיות כל מה שרק אחלום. אולי שחקן פוטבול, או מלך, או איש חלל. או שחקן פוטבול שמשחק מלך בחלל, עם שפם כזה. בטח, אתה יודע, זה מזכיר לי. אני רציתי להגיד לך משהו מהיום הראשון שפגשתי אותך. להתראות. בפעם הבאה שנתראה בובספוג, העיר הזאת תאכל לי מתוך כף היד, אתה שומע?